דקל בסתיו, כתבה ויקי זקן. דקל התעורר לו היום ברוח שערה. גם הרוח התעוררה והאירה את דקל, והוא נע מצד אל צד. ומה פתאום וכיצד מאירה רוח דקל אחד? וכיצד זה דווקא עכשיו החליט להגיע גם סתיו? זה סתיו שהביא את הרוח, וליד דקל בא נחליאלי לנוח. ושיר סתיו במקורו שר נחליאלי, מנדנד את זנבו. ודקל שוכח, לרוח סולח. דקל שר עם נחליאלי שיר שמח. נחליאלי מתגלה לי, כתבה ריקי זקן. נחליאלי ושמו אלי, מתגלה לי ונראה לי. ממקום רחוק אחר, סיפורים מגיע לספר. נחליאלי ושמו אלי, הסתיו הגיע, הוא קורא לי. אלי, אלי, נחליאלי, אני קורא, והוא עונה לי. נחליאלי קופץ לו עכשיו, שמח בסתיו. שביל תפוזים, כתבה ריקי זקן. שביל תפוזים ושלושה ילדים משחקים מחבואים. מספרים זה לזה סיפורים קטומים. שביל תפוזים ואישה נחמדת. תפוזים היא קולפת וקולפת ולא מתעייפת. תפוזים, שלושה ילדים הסועדים העיקריים. האישה קולפת והילדים זוללים. תפוזים, וליד השביל ישנו נהר. שם יושב לו ילד ונזכר. בבית בין ענפים של עץ התפוזים.
היורה ואני. כתבה ריקי זקן. היורה, פתאום הוא מתגלה. עננים אפרוריים והשמיים אפלים. ציפור מסתתרת ואני ששואלת, מתי השמש חוזרת? היורה, גשם ראשון השנה, גשם ראשון לעונה. היורה, שולח ריח, את כולנו משמח, כל חי וצומח. היורה, גשם ראשון של סתיו, סתיו בחלוני עכשיו, סתיו דופק בגב. ואני ששואלת, מתי השמש חוזרת? היורה יורד, ראשון בסתיו, מפיץ ריחו הטוב, ערב, עכשיו. סבא אקליפטוס. כתבה ריקי זקן. סבא אקליפטוס, איזה סבא טוב, נמצא תמיד קרוב, מרשרש ושר איתי, אקליפטוס ענקי. סבא אקליפטוס, איזה סבא טוב, מטאטא עלים לרוב, שומר שיהיה נעים בסתיו ובאביב. סבא אקליפטוס הוא סבא חביב. בכיסו תמיד תמונה תרופה, לסנאי מקורב ולציפור היפה. תמיד תשובה בפיו, סבא אקליפטוס הוא סבא נדיב. מוסר טובו לכולם, ריח טוב ממלא בעולם. ניחוח מיוחד של סבא אקליפטוס אחד. רוח סתיו. כתבה ריקי זקן. רוח סתיו בארץ, ואני חולם עם הרוח על נשירת התפוח. אני חולם על חצבים, איך בסתיו כולם צצים, איך מתוך חלום אני מחייך לעצמי. צצים, צצים החצבים, את הסתיו הם אוהבים. רוח סתיו בארץ, ואני מתרגש, חצבים פוגש. נושר בכל הארץ, נושר לו הזית, נושרים גם עליו. יש נשירה בכל הארץ, המבשרת
בואו של סתיו. בין חצבים ישנים שבלולים, בעלי כותרת מתחבאים חברים חדשים. צצים, צצים החצבים, את הסתיו הם אוהבים. רוח סתיו בארץ, ואני מתרגש, חצבים פוגש. סתיו בחוץ, כתבה ריקי זקן. איזה מזג לא מוסבר, רגע חם לי, רגע קר. הסתיו בא, אומר שלום, רואים בחוץ, זה לא חלום. השמש מבולבלת ויפה, היום היא כה שקופה, בקושי נוגעת, באה ובורחת. מציצה מתוך ענן, מחממת את הגן, ונעלמת מכאן, זה לא מובן. איזה מזג לא ברור, חלון פתוח וחלון סגור. רוח סתיו, חלון פותחת, משתוללת ונרגעת. איזה מזג לא בטוח, מהעץ נשר עלה וגם תפוח. הסתיו בא, אומר שלום, רואים חוץ, זה לא חלום. ילד מול שדה, כתבה ריקי זקן. נטוש השדה וילד ממול בא ויוצא, תורק שער ברזל שחור ועורב, עוצר בכביש לאסוף אגוז. והילד קורא לעורב, בוא נחלוק, והעורב כמו לא שומע, אף לא לבדו, עם האגוז. ובשדה, טרקטור בא יוצא, הופך את האדמה, שובר את הדממה. לפעמים הילד בא עודר, ושב לביתו, אשר מול השדה. לפעמים, הערפה לא נותן לו לראות. לפעמים, יש רגשם על החלונות. הילד יוצא והשדה קורץ אליו, כן ילדי, כעת הסתיו. נחליאלי מטייל עכשיו, וקשת חולקת מיתריה. משפחת שגולים צועדת בשדה, והילד אחריה. וטרקטור לא חולף, כן ילדי, זה קורה כך כל שנה בחורף. ענן שחור יוצא, ואת השדה כבר רואים בקושי. נטוש השדה, וילד בא, יוצא. הילד כבר רוצה שהשמש תצא. העננים
כעת ממהרים, עוד רגע מתפזרים. אל תדאג ילדי, השמש תצא מן הערים, תמיד היא מהירה את כל הניצנים, שלמה עם עצמה. ותשוב ציפור מארץ קרה, ויפרח השדה, וילד ממול בא ויוצא, תורק שער ברזל שחור, והשדה מלא באור. ככה האביב, ילד אהוב, חיכית שהאביב ישוב. נשב אביב, ריחו חביב. ושוב העורב, ושוב האגוז, והילד יודע לאן עקבותיו. רץ ילד אחרי עורב, רץ אחריו, שיחלוק עם האגוז בשדה ערכיו, ועם יתר חבריו. וכאשר השמש באה מסנברת, ילד ממול בא יוצא, והשדה קורץ אליו. הבית ילדי, הקיץ, עכשיו.